down, shake. קבלו את אמיר הדוס פרה, שבהודו יש אנשים שהם דוסים בשבילו. תתחילו. יאללה. רגע, לא התחלנו! טוב! מכירים את זה שיש לכם סכום כסף שווה אפיק פייל. אפיק פייל. מכירים את זה שיש לכם סכום של כסף שווה ואז מס הכנסה בא. תעשו לי ילד! כן, ככה זה מס הכנסה. אוקיי, נפטרנו באחד, נפטרנו בשניים. עוד 3 נשארו. מה זה הישרדות עכשיו? והפעם הדחה כפולה. הדחה כפולה! ובפרק הבא של הישרדות. טוב, זה בסדר, יש לו קרוב שהוא חתול ואמא שלו כלבה, אז הוא ישרוד. לרוע מזלי, הייתי יכול להיות חתול, אבל אמא שלי כלבה. לא. זה בסדר, אלוהים רק מראה לנו כמה רעש אותנו. איך לא ראינו את זה? סייקו, אני מודה, זה דרש, זה היה דורש. כולם עמדו אחד ככה ליד השני, דורש? מה פתאום? אני ראיתי שהוא שם את זה. לא נורא. למה לא אמרת? למה לא אמרת להם? ויאללה אמיר. בא אומרים. אמיר תורך. אם אתה רוצה אתה יכול לרוץ ואני מוזמן ואני אהנה מאוד לזרוק עליך את ה-RPG שלי. לא, נו. אני מאוד מאוד יעד לעשות את זה. אמיר תורך. RPG לא זורקים, RPG משגרים. אתה לא תקפה! אמיר תורך. כן? יאללה, שקט, שלקת! תודה רבה. אתם מכירים את זה שאתה בא לקחת אוטו מהרחוב כי שלך הרוס תחת? ואז הבא של האוטו בא אליך ורוצה לקחת אותו בחזרה. אתה מסתיר לי את הנוף! קקה. זה לא חכם לראות בשותף שלך. כן, את לא חכם לראות זה רצח! אם כבר מישהו יהרוג מישהו אז אני אתכם! יש לי פה מיניגן עם ירייה אחת ואני לא מפחד להשתמש בו. יאללה. יש כאן מישהי לאן אתה הולך? לא יודע, יש כאן מישהי שעושה ספורט. סתם לא. ספורט עכשיו, מה את עושה ספורט עכשיו? לכי, הזונה, לכי. היא לא שילמה על כרטיסים. גם אנחנו לא. מי ישלם על כרטיסים? מכירים את זה שאתה בא לקחת אותו מהרחוב למרות בגלל ששלך הרוס עוד שנייה מתפוצץ? למה התחלתם בלעד? קאט! אתה אפס. מניאק. איך אמיר שרד? זה בזכות יד האלוהים! יד האלוהים שמרה עליו! יד האלוהים! למה? ביד חזקה ובזרוע נטויה! איזה זרוע של מי? שלי! אמיר, תיקח הבמה שלי! רק שלי! הבמה שלי! אני פה! שלי! This DOS is on fire! What do you say nigga? איה שיט! רוצה שנעשה לך כיבוי צופי? לא. כולם להוציא בולבולים? איפה אתה? בולבול שלופ? איתי סטנדאפ ב-GTA אור. קצת קרדיט. בנות, תנקו אחרי המחזור שלכם. תראו את השוטר מסתלבט פה. ויאללה, יש לנו עוד צופה. הוא בא לחקור את הרצח של זאתי ותראו מה קרה לו. איסטר אג קונפירמד!
זה שאתה בא לקחת אוטו מהרחוב כי שלך הרוס, ואז הבעל של האוטו רוצה לקחת את האוטו שלך בחזרה? חכו לי! לי. הבדיחה שלכם הייתה כל כך גרועה שמישהו התאבד. אתה יודע מה? בלי כוח אחר שלך. בוא, אתה רוצה מכות? אתה רוצה מכות? אתה רוצה מכות? מי רוצה מכות? אתה רוצה מכות? אני יודע. אתה רוצה מכות? אתה רוצה מכות? אתה רוצה מכות? תנו לדוס את הסידור שלו, שתברחו. לא, די, רציני שתשמעו. הוא ירה באנשים, ברחתי. למה יש פה מישהו עם מסכה לבנה? לא יריתי בשיט! אני מוכר אז להם למה יש פה בן אדם מת? יש מישהו עם מסכה לבנה. מי זה? לפני 3 ימים יריתי בו. לא משפר את המצב. אתה רואה מה? מכירים את זה שאתה בא לקחת אוטו מהרחוב כי שלך הרוס, ואז מי שנהג באוטו מקודם בא לקחת את האוטו בחזרה? כאילו, עכשיו השארתי לך אוטו ששווה יותר מ$1,000,000. קח את האוטו הזה! מכירים את זה שאיש לא יודע כלום אל תדאג, בחיים אני שלו? אטפל בזה תמיד אומר, מכירים את זה? השורד האחרון! אבל אני הולך להשין כבר חוזר. יו, יאללה. יש לי רעיון, כשהוא יחזור כולם סביבו עושים ארטארסינג. אבי נחמן, נחמן מאומן. נחמן תעבור מאומן. 1,000,000 שנה. אותנו. יקקות! שאלה אחת, אתה עשית איירטרפטין עם האקדח שלך ביד? אני עשיתי את זה, כן, לא יודע למה. פתאום אני רואה את האקדח שלך. אמיר, הופתעת? אני כזה רואה את יונתן, פתאום רגע, מה, אני בפרסט פרסן? אני מסתכל למעלה, אני רואה את כל... אמרתי לכם שזה יהיה מצחיק. זה היה טוב. זה היה טוב. פיגוע תל אביבי! יואו, אני עוד חי, איך אני חי? יואו. זה כמו מה שהיה אמיר, אצל אמיר. רוח השם. כן, יש לי במסוק. למה יש פה תאורה? באתי, נדלקתי. מי? לא! אין מה ילד. אני לא ילד, אני ציפור. יאללה. יואו, דאבל גיימרס! אוף, גודל. חתוך את השמיים. אני אחתוך משהו אחר. ברית מילה קונפירמד! Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light